שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 לספטמבר ל-5 באוקטובר. שנה עברית טובה לכולנו, שתבוא עלינו שנה של שלום ואחווה וחוכמה גדולה ועשייה למען ריפוי ותיקון עצמי ושל העולם, אמן ואמן, ושנצלח בעבודתנו הקדושה הזו, כולנו לחוד וכולנו יחד. אמן ואמן. אני רוצה להזכיר שבמיד אחרי סוכות נפתחות קבוצות גם פרונטליות, גם וובינריות של לימודים איתי, גם קבוצות מתקדמים, גם קבוצות מתחילים. מי שרוצה ורוצה להירשם, ליהנות מההנחה לפני ראש השנה, יש הנחה שאני חושב 450 שקלים על הקורס מתקדמים ו-300 שקלים על הקורס מתחילים, שאחרי ראש השנה פשוט אי אפשר יהיה לקבל אותה. מי שרוצה ורוצה להירשם, יש את הפרטים, איך ליצור איתי קשר בשקופית בסוף הסרטון. איזה ימים יש לנו בשמיים, יאוואר הדינו, כמו שאומרים בעדה שלי. כל הזמן הזה שבתאי מרחף לו מעל לזנב הדרקון, מעל לזנב הדרקון, במולות לראש הדרקון. איזשהו סמל שאומר, חכו, צריך ללמוד מהעבר כדי באמת להתקדם. צריך לסגור דברים לפני שאפשר לעשות את הצעד הבא. צריך להתבגר ולהתיישר עם האמת, החוק, הסדר והמוסר, לפני שאנחנו יכולים באמת לטוות את החלום הבא שלנו. וזה יכול לבוא גם במובנים אישיים וגם במובנים ציבוריים יותר. אנחנו יכולים לראות לכך הרבה הקבלות, אפילו בפוליטיקה הישראלית. יש פה עניין של התמודדות עם עניינים לא סגורים מהעבר. הרבה פעמים התחושה הזאת יכולה להיות מלנכולית. כמו שאמרתי בסרטון שעבר, התקופה הזאת מאופיינת במלנכוליות. המלנכוליות הזאת תפקידה להביא לחשבון נפש. תפקידה להביא לכדי התיישרות. ואנחנו מתחילים באמת את השבוע הזה ביום שבת, ה-28 לחודש, עם ירח חדש. זמן של החתמה אנרגטית כמו כל ירח חדש. שימו לב למה שזורם בתוככם ומסביבכם, כי זה יישאר איתכם בחודש הקרוב. ירח בחמש מעלות מוזניים מול חירון. ירח שמדבר על זה שאנחנו מבינים את הפצע האישי, חירון, בתלה, הרבה יותר טוב על ידי מגוון הדעות ומגוון המידע שאנחנו נחשפים אליו. החירון בתלה הזה, שימו לב, אני לא יודע אם גם אצלכם, אבל אצלי ברשתות החברתיות שלי, גרטה קרינברג, או איך שלא קוראים לה, על הנערה האוטיסטית מצילת העולם, שחלק מהאנשים אומרים שהיא בכלל בובה של ג'ורג' סורוס, מקדמת את הרצון באקו-פשיזם. קיצור, אין סוף תורת קונספירציה. במקום פשוט להבין, יש פה סוף סוף מישהי שמצליחה לתפוס כותרות עולמיות על נושאים סביבתיים, חברתיים, אקולוגיים. גם אם אנחנו לא יודעים הכל, גם אם אנחנו לא צודקים בהכל, הנה, בכל העולם מדברים על זה, היא מוציאה רגשות מאוד עוצמתיים, גם האנשים שאוהבים אותה וגם האנשים ששונאים אותה, כאילו היא איזשהו שטן קטן. אני לא מבין את כל הרגשות השליליים האלה שמונעים לאזור. ובסך הכל עושה לכולנו הרבה יותר ברור מי מאיתנו ומתי גם אנחנו מונעים מאהבה בחיים שלנו ומתי אנחנו מונעים מפחד. שימו לב לזה בזמנים האלה. ותבינו שדווקא מריבוי הדעות מידע חדש נחשף, ואנחנו יכולים לראות תמונה שהיא יותר שלמה. אין צורך להיות קיצוניים כדי להכיר את הקיצוניות. יש להגיע לאיזון, לאקוויליבריום באמצע. זה מה שהירח החדש הזה מבקש.
ביום ראשון, ה-29 לחודש, ונוס תעשה משושה מדויק אל יופיטר. זה זמן שגם הכספים שלנו, גם העבודות שלנו, גם מערכות היחסים שלנו יכולות לגדול, להתרחב. יש איזושהי ברכה ששורה על העניינים האלה בזמן הנוכחי. וזה טוב ונכון לכל אורך השבוע. מה גם שוונוס תעשה ביום שני, ה-30 לחודש, מרובה אל פלוטו, והעצה שלי בעניין הזה זה א', אל תהיו אובססיביים לגבי הרעיונות שלכם, אל תדחפו אותם חזק מדי קדימה, ואל תהיו מניפולטיביים, כי יש לנו נטייה לחשוב שאנשים מניפולטיביים איתנו או להיות כאלה בעצמנו בזמן הזה. לשים לב לאתיקה אישית בתוך מערכות יחסים ועם כסף, ואם אנחנו עושים את זה אז באמת יש פה הזדמנות לאתגר את עצמנו ולעשות טרנספורמציה גם במערכות היחסים האישיות שלנו וגם בדרך שבה אנחנו מכניסים כספים ולהביא את עצמנו בתקווה לשדרוג. אם אנחנו לא נזהרים, הזמן הזה עלול להיות דרמטי מדי ואנחנו יכולים להביא את סערת הרגשות הזאת, את הדרמה הזאת לחינם לתוך היום יום שלנו. יום חמישי, השלישי לחודש, ואני לא מתייחס לימים שבאמצע בגלל שיש להם השפעות חולפות כאלה, אני רוצה להשאיר אתכם עם פחות מידע, אבל עם מידע ששווה לכם יותר כדרך התייעלות של התחזיות האלה. אז יום חמישי, השלישי לחודש, אני לא שוכח ימים פה, קוראים כמה דברים בשמיים. קודם כל, פלוטו, אותו פלוטו שעשה מרובה לוונוס יומיים קודם, נעצר בשמיים ומתחיל לנוע קדימה. זה רק מוסיף לכוח של המרובה הזה עם וונוס, ולכוח של פלוטו בשמיים כרגע, לנושא הטרנספורמטיבי, לנושא שאנחנו צריכים להבין את עצמנו יותר עמוק כדי להגיע יותר גבוה. צריכים לרדת למטה אל הבור כדי לעבור אל מצרים ולהיות בנסיכים. אין אחד מבלי השני. אז פלוטו חושף פה דברים, גם מרקורי, כוכב התקשורת והמילים, נכנס לאקרב. הרצון פה הוא לחקור מתחת לפני השטח, הוא להבין דווקא את מה שלא חשוף, דווקא את מה שלא גלוי. וזה זמן שהרבה קונספירציות, כל הרצון לקונספירציות והאווירה הקונספירטיבית ככה גדלה, ואנחנו עלולים קצת לאבד אחיזה במציאות ולעשות שוב דרמה או שערה איפה שלא צריך. מצד שני, גם הרבה דברים יכולים להתגלה, יכולים לצוף אל פני השטח, ואנחנו יכולים לראות את השדים שלנו, את השדים שאנחנו איתם אנחנו צריכים לרקוד או להתמודד ולנצח בצורה ברורה וטובה יותר. השמש והירח היו במשושה באותו יום, גם כן יום שיכול להיות מאוד נחמד ליחסים בין המינים. גם הירח ויופיטר יצמדו בלילה, זה יום חמישי בערב. ההמלצה שלי היא לצאת. יום שישי, הרביעי לחודש, מאדים יעבור למזל מוזניים. כולנו נרצה להיות יותר מתורבתים, כולנו נרצה להבין את השונה, כולנו נרצה במעשים שלנו ובמעבים שלנו להיות יותר דיפלומטיים והוליסטיים, ודווקא לפעול כדי לקדם הרמוניה. נהיה אולי, אפשר לומר, יותר הגיוניים ופחות עם תעוזה ורגש מתפרץ ואימפולסיביות, שלא לומר אגרסיביות. וזה לא רע מבחינתי, ממש לא רע. ויום שבת, יום קצת רגיש, לשים לב לעצמנו, במיוחד לשיפוטיות שלנו, במיוחד במשפחה, במיוחד בין אוהבים, ובמיוחד בערב של שבת, כלומר במוצש. אני מזכיר לכם שנפתחות מיד אחרי סוכות קבוצות פרונטליות ווובינריות, גם מתקדמים, גם מתחילים ללימוד. תפנו אליי, כל הפרטים ליצירת קשר בשקופית בסוף הסרטון. תודה שהם משתפים את הסרטונים האלה ומגיבים עליהם. שיהיה לנו שבוע מצוין.